יום אחד, אבא אמר, היום אתה נשאר בבית. היום אתה לא בא איתי לחזרה. אני אמרתי, אבל אבא, אתה לא אמרת שאני אבוא איתך. פתאום אבא צעק מספיק. שמעת מה שאמרתי? הגיע הזמן שתהיה קצת עם עצמך. אתה לא יכול לקרוא, אתה לא יכול לכתוב, אז תשאיר, תצייר. תמצא כבר מה לעשות. מספיק לבוא איתי כל הזמן לכל מקום. מה יהיה כשאני לא אהיה? מה תעשה אז? אמרתי, למה שלא תהיה? כי אנשים לא חיים לעולם, אבא אמר. די, תתרגל להיות קצת עם עצמך. אבא יצא מהבית וטרק את הדלת. לקחתי קרטון, התחלתי לצייר עליו פרפרים, עם כנפיים דקות. כשאבא חזר, הוא אמר רק שלום, ויותר לא אמר כלום. שאלתי, אבא, איך הייתה החזרה? אמר, מספיק, אתה לא צריך לבוא איתי לכל החזרות. טוב, רק שאלתי בשביל לדעת. בשביל לבוא לחזרות. אבא נשם נשימה עמוקה ואמר, הייתה חזרה טובה. אמרתי, טוב, זה טוב. טוב. אבא כעס, למה טוב? למה על הכל אתה אומר טוב? למה אף פעם לא ראיתי אותך כועס? למה רק טוב? אמרתי, כי אין לי סיבה לכעוס. אמרתי, טוב. פתאום אבא סרק את הצלחת ואמר, תפסיק להגיד טוב על הכל, אתה שומע? אתה באמת מטומטם לגמרי. אתה באמת אידיוט עד כדי כך, אתה באמת לא מבין כלום. אני לא רוצה שתהיה לי טוב כל הזמן. אני רואה אותך הולך לפעמים ברחוב על קצות האצבעות. צמוד לקירות, הראש שלך באדמה. כל הזמן פוחד. אני לא רוצה שתהיה לי טוב. לא רוצה שתהיה להם טוב כל הזמן. אמרתי, טוב, טוב. טוב, אבא. אבא נכנס לחדר שלי ושאל, אתה עשית את הפרפרים? אמרתי, כן, הם יפים, אבא לחש. הייתי מכסה את כל הבמה בפרפרים כאלה. אני רוצה שתדע דבר אחד, אבא אמר. אתה בן אדם כל כך מיוחד. העולם שלנו לא יכול להבין אנשים כמוך. העולם שלנו לא מסוגל להבין. גם אני לא. לכן כל כך קשה לי. אתה מבין? אני לא עליתי. כל אחד במה, כאילו האדמה שייכת לך, כאילו אתה פוחד לגעת בה, כאילו לך לא מגיע כלום, אבל אלוהים, לך מגיע, לפחות כמו לאחרים, אתה מבין? אתה באמת לא מבין כלום. כלום אתה. אני מבין